جريت؟ جدي نيمان نيمان انا زيتي تخافي يا سايفر كان كمان زيتي اتا انا يقول اشبه؟ بيتخ קצת מביך. כן, קצת. אתה יוצא הרבה לפגישה עיוורת? האמת היא דווקא שלא, אני גליק. מה? אני יכול לבקש את תחבית הסיגריה, זה נורא מפריע לי. אני בדיוק בסוף שלה, אבל... את רוצה שאולי אני אחכה בחוץ, בינתיים? מה פתאום? אני ממש גומרת את הסיגריה. זה בסדר, אני גומרת אותה. לא, אבל זה נורא מעצבן אותי. זה נורא מעצבן אותי שאת מעשנת סיגריה. אני לא מבין, אני מבקש תחבי, מה את אובססיבית? אני לא מבינה, מה אתה מרים עליי את הקול? אתה לא חושב שאתה מגזים? מה אתה מרים עליי את הקול עכשיו? לא, אני לא חושב שאני מגזים. אני מבקש ממך בוא את הסיגריה. את יושבת פה כמו איזה פרחה מטומטמת. מה זה פה? אני בטח, אני חושב שתחבי. מה אתה מטרטר לי במוח? אתה יכול להגיד לי, מה זה הרמת קול הזאת? אני לא מבינה, מאיפה אתה, מה זה הדבר הזה? רגע, את רוצה לריב איתי עכשיו? אם את רוצה לריב ולעשות לי פרצופים כל הערב, אני לוקח עכשיו את המפתחות, אני קם והולך. קם והולך. קם והולך, קם והולך. תקום ותלך, תיקח את המפתחות שלך ותקום ותלך, באמת. מה זה? אתה גורם לי לבכות, אני לא רוצה להגיע לבכי. די, גלית, זה לא בסדר. אני מצטער. אני מצטערת. אני הייתי צריכה לרבות את הסיגריה. אני היום לא טוב. מה היום לא טוב? לי היום מצוין. לא, אני אמרתי שלי היה יום לא טוב. אתה לא אמרת שלי, אתה אמרת יום לא טוב. הרגע, את הולכת לתפוס אותי עכשיו על כל מילה שאני אומר. אני אמרתי, לי לא היה יום טוב. לי, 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 בסדר? לי, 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 זאת בדיוק הבעיה. הכל אתה. יודעת מה, זה בדיוק מה שאני צריך, שאת תשבי לי על הראש. אם אנחנו ממשיכים ככה, אני עכשיו לוקח את המפתחות, אני קם והולך. הולך. ככה אתה רוצה לפתור את הבעיות. אני קם והולך, אתה רוצה לקחת, תלך. רגע, למה תמיד אני יוצא אשם? זה בדיוק מה שחסר לי אחרי יום עבודה. אפשר לחשוב שאני ישבתי כל היום בבית ושכבתי במיטה. אני לא רוצה לבכות, אתה גורם לי לבכות, אתה לא חושב. די, גלית, אני ממש מצטער. מה זה אני מצטער? אתה כל פעם תבוא ותגיד לי שאני מצטער, אנחנו נלך למיטה, אנחנו נשכב וזהו, וכאילו הכל בסדר. אז מה את רוצה? את רוצה שאני אקום ואני אלך? מה אמרת? אני שואל אם את רוצה, אז שאני אלך. אני לא מאמינה. מה אתה רוצה? אתה רוצה שניפרד לתקופה? אתה רוצה שנפסיק את היחסים? אתה יודע שהילדים לא עומדים בסיוט הזה? מה הילדים? פתאום הילדים לא מעניינים אותך? אלינור כבר משתגעת. אלינור? אז ליטל, יותר טוב? תגיד לי, מה יש לעשות שאני לא עשיתי? מה יש לעשות שאני לא עשיתי? הכל אני מנסה, אני באמת מנסה להבין. אבל איזה, על מה את, מה את כל הזמן? מה את ואת ואת, הכל אני. תחשוב פעם אחת, מה אתה? טוב, תחשוב פעם אחת. גלית, תירגעי. אתה לא תגידי לרגע. גלית, אני בטוח תירגעי. אל תיגע בי. די, אני לא יכולה, אני... אתה יודע מה, אני הולכת. די, נמאסתי, אני לא... אני פשוט לא יכולה, הנה. אין. אני לא רוצה לראות אותך, אבל לא רוצה לשמוע אותך. אני לא יכולה, אני לא רוצה לבכות, אני לא רוצה לבכות. לא רוצה לראות אותך בחיים יותר, בסדר? פעם אחרונה שאני יוצא לבלנד דייט. סליחה? פעם אחרונה שאני יוצאת לבלנד דייט.